זיגי, בוא צריך לנסוע. אני בא. זיגי, עכשיו. אני בא. זאת שנפרדת מחברה שלה עוד רגע. לחץ. תחזירי לי את פאטי בבקשה. שרון. זה סרט וידאו? יו, זה התרגשות. סורן. אני רוצה להגיד תודה. יורי. על תקופה מדהימה להורים שלי שהביאו אותי עד היום. לגיטרה. תודה להורים שלי ולבנות שהתאהבתי בהם. שאני לא אראה אותי. לא נכון. לא נכון, אתה תראה אותנו ביום שלישי. תגיד לטליה. עושים שם עוד ביחד. כן. שיקה. באמת? אתה עולה 6. כן, למה 6? יואו. אני אמרתי, אני כמובן לזבלה ביצלו. פעם רביעית שואלים על מונית עם מזוודות היום, זה כבר לא נורמלי. די, פיניטו לקומדיה, אמיגו. פיניטו קוסקו. לא מסה מסאקס, לא מסאקס. לא קירו מסאקס כל המלחמות. את לא יכולה להחזיר. חשבתי שזה מסאקס. רנדו. כן? מסתבר, נכון? רגע דרמטי, טליה מביאה מתנה. לא ממש קניתי, כי לא קניתי גם מסתם, הכנתי לה. היא הכינה לי. קודם כל. איזה תמונה יפה. יואו, אנחנו צריכות לשלוח את זה הביתה. רגע, תראי את זה לה... טליה? מה זה? כל זה כתוב פה? טליה? דברי עם המפגים. אימא'לה, אתם לא יודעים. תראה. טליה, מילים אחרונות. אין, עזבו אותי עם המצלמה הזאת. תביא אני מצלם אותה עכשיו, בואי לפה. טלי, מה את אומרת? לאן את נוסעת? בואי רגע. תמונה אחרונה, בואי שנייה. בואי, תצלמים נאור, תצלמים נאור. חייכו. תצלמים אתר. עכשיו עם סתיו. בואי לפה, תצלמים סתיו. מה עם יוסי? עם יוסי? בואי, עם המוכרת פה, בואי תצלמי. כן, עם המוכרת. אמיגו פוטו. ועם הדס אין לך? כיף, איזה כיף להצטלם. משהו. רגע, לקנות לך קולה. זיקי, איפה אתה? רגע. סתם. בורח להיות טוב לזה. ממש בגלל של סיגריה. תשני באוטובוס. ממש. למה לי שתתלך? אל תיקח אותה, אמיגו.